לצורך התייעלות כלכלית ולמניעת חשבוניות פיקטיביות, רשות המיסים פרסם את מודל חשבוניות ישראל, לפיו כל בעל עסק שהוא עוסק מורשה או חברה שהוא מנפיק חשבוניות החל מ-25,000 שקל ומעלה, על כל חשבונית יצטרך לקבל מספר הקצאה מרשות המיסים. כדי להגיש את הבקשה למספר ההקצאה צריך להגיש את מספר החשבונית, מספר העוסק מורשה, סכום החשבונית ללא מע"מ, סכום המע"מ ובמידה והוא מעוניין את פרטי החשבונית. כאמור, על סמך מספר ההקצאה זה יאפשר ללקוח שלכם לקזז את המע"מ. במידה ואתם מנהלים הנהלת חשבונות ממוחשבת דרך מערכת דיגיטלית, במצב כזה אתם צריכים לבדוק שאכן התוכנה שלכם היא מותאמת לשירות. במידה ואתם מנהלים הנהלת חשבונות, את רישום החשבוניות, דרך חשבוניות מס ידניות, חשבוניות מס קבלה ידניות, במצב כזה אתם צריכים להגיש את הבקשה כדי לקבל את מספר ההקצאה דרך האזור האישי של מס הכנסה, ולכן כבר עכשיו תירשמו למערכת. מספר ההקצאה, כמו שאמרתי, הוא בעצם מאפשר ללקוח שלכם להתקזז במע"מ, ובמידה ואתם הוצאתם חשבונית מס מעל 25,000 שקל ולא קיבלתם מספר ההקצאה, זה לא יאפשר ללקוח שלכם להתקזז על המע"מ. בשנת 2028 מס הכנסה מעוניין להקטין את הסכום ל-5,000 שקל בתוספת מע"מ. מה קורה במידה ובעצם הוצאתם זיכוי מעל 25,000 שקל? במצב כזה אתם לא אמורים לקבל מספר הקצאה. במידה ואתם עוסקים פטורים והוצאתם קבלות שמעל 25,000 שקל, או במידה ואתם עוסקים מורשים והוצאתם חשבוניות שבעצם המע"מ עליהם הוא 0, במצב כזה אין צורך שתקבלו מספר הקצאה, כי בלאו הכי הלקוח שלכם לא צריך להתקזז על המע"מ. במידה ואתם מנהלים הנהלת חשבונות באופן מזומן, זאת אומרת ברגע שאתם מקבלים כסף מהלקוח, רק במצב כזה אתם מוצאים חשבונית מס, אז על סמך חשבונית עסקה אתם יכולים לקבל בעצם מספר הקצאה. אני מניחה שבמהלך השנה רשות המיסים תאשר כל בקשה, לקראת סוף השנה או בשנים הבאות היא תבחן כל מקרה לגופו, כל בקשה. בעקבות המצב הביטחוני, בעיקרון הוציאו את ההוראה הזאת לשנת 2024, ובעקבות המצב הביטחוני ההוראה הזאת יעקפו את ההוראה הזאת החל מה-1 לאפריל 2024. אז לתשומת לבכם, שמחתי לעזור, איריס מטרי, יועצת מס.